ממשלת העולם האחרונה. העולם הנוכחי בו אנו חיים מכיל בעיות רבות. טכנולוגיה והתקדמות מדעית, המשמשים לקידום אינטרסים אזוריים, יכולים ליצור בעיות לא רצויות לשאר האנושות. כל זה מסובך כאשר מעצמה גדולה כלשהי רוצה להשתמש בהם כדי לקדם את האינטרסים שלה. חימוש קיים. ידע בתחום הגנטיקה או שיטות ההשמדה האפשריות השונות המוכרות לאדם, יכולים לשמש בכדי לגרום לאסונות גדולים בכל רחבי כדור הארץ. אפילו בשיטות הבקרה הכלכלית ניתן להשתמש כדי להשפיע על הכלכלה הגלובלית הנוכחית ולערער את קיום הדו-קיום הטוב של המין האנושי עלי אדמות. כל זה מסובך כשאין מרכז פיקוד אמיתי ששולט בכל העולם. כל מדינה או מעצמה עולמית מבקשת להגן על עצמה ולקדם את האינטרס שלה מבלי להתחשב באינטרס הנדרש משאר ממשלות העולם עם כל תושביה. מה יקרה? כל זה יוביל, בשלב מסוים, למצב העולמי לצאת משליטיו לאבד את מעט היציבות שנותרה לו. אנחנו כבר קרובים לרגע הוא. בקרוב יהיה רצוי לבסס שליטה עולמית כדי למנוע יותר סיבוכים ממה שהוא. זה שם, כאשר כל המצב הזה יוביל להקמת הממשלה העולמית האחרונה. זה יוקם, כאשר 10 מעצמות עולמיות יאוחדו בצורת מועצה, באמצעות ייחודן להקים שליטה ברמה העולמית. זה שם, כאשר תוקם האימפריה העולמית האחרונה או ממשלת העולם בימים האחרונים. לאחר הקמת ממשלה עולמית זו הנשלטת על ידי 10 ממלכות, כל הממשלות האחרות על פני כדור הארץ יימשכו יחד על ידי הפיקוח השלטוני שיוטל. עם הבקרות שיוקמו על ידי ממשלה עולמית זו, כלכלת העולם כולה תתייצב יותר, ותהיה תמיכה בהתקדמות הכלכלית, אך זו תהיה זמנית. כמו כן, יוקמו חוקים ופקודות אשר יבקשו לייצב את אזורי כדור הארץ השונים עם שוויון טוב יותר של תנאים, כך שהם יוכלו להתפתח ולהתחרות בצורה שוויונית יותר עם שאר העמים עלי אדמות. כל זה יהיה מסובך, כאשר האזור הרוחני, הקיים גם על פני האדמה, המורכב מהארגון הדתי הקיים השולט על כדור הארץ, יבקש להיכנס לשליטה שתמיד רצתה להחזיק בממשלות ותושבי כדור הארץ. זה, בתחילתו, נראה מספק במידה מסוימת. מכיוון שהיא תבקש שממשלת העולם של הימים האחרונים הללו תתקבל ותכבד. לאחר מכן, הארגון הדתי יבקש שכל הגברים יצטרפו לארגון העולמי השולט על כדור הארץ, והם ישימו חותם שמזהה אותם כאזרחים השייכים לארגון, מקבלים אותו ומקבלים את כל ההטבות שמציעה הממשלה העולמית בתפקוד. שם הכל מסתבך, כי הזיהוי הזה הוא הסימן הידוע כסימן החיה. ואז יתחילו הבעיות האמיתיות. כאשר מסמנים את אלה שמקבלים את הסימן, תהיה גם קבוצה שלא תרשה לסמן את עצמה. אלה שלא יסומנו, הם אלה שמכירים את האירועים שעומדים להתרחש בימים האחרונים של עידן זה. אירועים, שהוא כזו במילה של אלוהים, שאלוהים השאיר את האדם כדי שהם ידעו את תוכניות האויב, וידעו מה אלוהים רוצה לעשות עם גברים. כשיש כבר קבוצה שלא סומנה, הם יקראו את ביקורסים, דבר שכבר קרה בעבר. ואז, מסיבה זו, הם יצטבו להרוג אותם. הם יראו כמי שלא עמד בפקודות השלטון העולמי והארגון הדתי. ומסיבה זו, יצטוינו לחסלם מהחברה, מכיוון שהם יראו כמי שמתנגדים לכל אותה התקדמות זמנית שנמצאת בלפעולה. אך אל תיתנו לסמן את עצמכם מכיוון שאנחנו לא כאן, לציית למנדטים שהקים ארגון, שהאויב ישתלט עליו, בכוונותיהם הרעות. עלינו לציית לפקודות שנקבעו על ידי אלוהים בדברו, אשר מובילות לחיי נצח צודקים ונעימים. אל תיתנו לעצמכם להיות מסומנים ולהתפייס עם אלוהים בכל עת, שהמוות יוביל אותך להשגת חיי נצח ואתה תשכון בממלכת אלוהים הנצחית עם חיים שופעים. אלוהים יעזור לך לנצח, כי הניצחון הזה הוא לקיים חיים טובים ומתמשכים, בממלכת אלוהים הנצחית. אלוהים יברך אותך.